ברוכים הבאים. אנחנו היום במתכונת קצת שונה מהבעבר. אנחנו עושים ניסיון לייצר כאן שיח ולא רק הצהרות בודדות של הדוברים, ואני מזמינה אתכם תוך כדי השיח, מי שרוצה לתרום, ברוכים הבאים. אני אציג את הדוברים שלנו היום, או את משתתפי השיח יותר נכון. דוקטור עליזה לביא, חברת כנסת לשעבר, סופרת, מרצה, מייסדת המיזם החברתי-טכנולוגי BLNG, שהיא תכף תספר לנו עליו בקצרה, מייסדת פורום 120 מנהיגות מחברות, ראש המועצה לקולנוע, ואפשר לציין מבין חמשת הספרים שלה תפילת נשים, שזכה בפרסים רבים בעולם, ביניהם את National Jewish Award, וספר אחר, שעות התייחדות, ספר מאוד מיוחד, סידור שהורי שלנו הרבנית פני נוידה, שהיה לרב מחר, חובק יבשות ותרוגם לשלוש שפות. עליזה פועלת לחלץ תשובות מהמסורת לקונפליקטים שעל הפרק היום, לצמצם את השבטיות והסקטוריאליות ולהחזיר למרחב הישראלי את החיבור והיחד המתבססים על זהות, תרבות, היסטוריה, מה שמשתף לנו. ובגלל זה ועוד, היא כאן. דוקטור אבשלום קור, שמכבד אותנו מזה פעם שנייה, תוך זמן מאוד קצר. הוא היה המנחה שלנו ביום העיון בין תרפ"ט לתשפ"ד, היה הנחיה מדהימה. ומגיע למקום הזה הרבה מאוד, במשך הרבה מאוד שנים, אבל מאז שפצחנו את הפעילות החדשה, זו הפעם השנייה. דוקטור ללשון עברית, איש תקשורת, מוכר לכולנו כמנחה המיתולוגי של חידון התנ"ך, זכה להשיא מסועה בשנת ה-70 למדינת ישראל, זכה בפרס סוקולוב, פרס תפוח הזהב, ופרס ראש הממשלה ללשון העברית. אבשלום, אני לא צריכה לספר לכם, הוא לוחם קנאי לדיוק ויופי השפה העברית. הפינה הקבועה שלו בגלי צהל, פעמיים ביום, באופן מילולי, היא פנינה תרבותית והיסטורית. ז'בוטינסקי מככב שם לא מעט. ברוך הבא. זה רק ב-47 השנים האחרונות. אני זוכר ששמעתי את זה, כן, הייתי, אבל היום אני רק רשת ב... אז שלום, תגיד באיזה שעה? כן, בסדר. את נדב שנרב, דוקטור לפיזיקה באוניברסיטת בר אילן, הכרתי דרך הפייסבוק. באתר הבית שלו ניתן לקרוא על אפיון וניתוח של סטטיסטיקת הפלקטואציות במערכות מורכבות. אמרתי את זה נכון? לא. כמעט, אוקיי. דומה. אבל בעמוד הפייסבוק שלו תמצאו מאמרים על תורת המוסר, על תקינות פוליטית, על עולם הישיבות, על זיוף נתונים במחקר על הפסיכולוגיה של העכבישים, על איך מטפלים באסטרואיד, על חוכמת הנסתר ועל שי עגנון. יהיה מעניין לשמוע אותו. אנחנו מתחילים. הרבה שנים, הייתה לנו מסורת כשעוד היו ילדים. בבית יש לנו 6 ילדים. שכאשר יש משהו מפרשת השבוע צריך להיות שם. כלומר, את חיי שרה צריך לקרוא בחברון. את לך לך צריך לקרוא באלון מורה. באחת השנים, כשהיינו באלון מורה, את הסעודות סעדנו על השולחן של משפחת שנרב. עד היום לא גמלתי לו, אני אדבר על העניין. אז הזיקו
כבר מדברים, אני חייבת להגיד לכם שאני פה בחיל ורעדה, כי כל פעם שאני מתראיינת בגלי צהל, ברור לי שאני אקבל מיד טלפון עוזף מאבשלום, אז אני מקווה שיעבור היום בשלום. ואני פה, לא צריך טלפון. ותודה על כל הדיוקים, אנחנו ממש מעריכים את העבודה שלך, לומדים כל הזמן. גם אני, אחרי הרבה שנים באקדמיה, נהייתי חצי מדבר אשדודית, אז מראש אני מבקש את סליחתו של אבשלום, אם מדי פעם תתגנב איזו מילה שאיננה על טהרת הקודש. מי היה אחד מהתתי-אלופים בכנס שאמר שהלוואי שההרתעה של צה"ל הייתה טובה כמו ההרתעה של אבשלום קור בנושא העברית? כן? זה היה עופר וינטר, כן. טוב, אנחנו נתחיל בסידור החיילים על הלוח ונתחיל מאליזה. אליזה, מהספרים שלך אני לומדת שתרבות היא סוג של חוכמה. מהי תרבות עברית? את יכולה להגדיר אותה? עבורי תרבות עברית זה כלל הידע, הדעת, הניסיון שהורישו לנו, הביאו עבורנו הקודמים שלנו, אם זה בכתב, אם זה בעל פה, ידע ומסורות מכלל עם היהודי והחברה שהתפתחה. כמובן שלי נשענת על אגם ועל אגם, כלומר התרבות של התורה ושל המקרא ואחרי זה כל מה שנלווה לזה, ובמקביל כל עולמות התוכן והידע והדעת שהתפתחו גם בעם היהודי אבל גם מסביב. התשוקה שלי, הנשמה שלי, ההבנה שלי שאני לא מכירה ולא יודעת ולא למדתי ולא לימדו אותי, הובילה אותי בסביבות גיל 35 לגלות שאני בורה ולא יודעת כמעט כלום על המקום שלי כאישה יהודיה. ואם את מדברת על תרבות ועל דרגי מסורה ובמעט זמן שיש לי כאן הערב, אני אשמח לשתף על משבר גם אמוני וגם ערכי וגם תרבותי שהוביל אותי למסע שלי. אני לא חשבתי שאני אוציא ספרים ואני לא חשבתי שהעולמות ידע ותוכן הללו הם אלה שאני אקדיש להם כל כך הרבה שנים וזמן. עולמות הידע שלי או ההתמחות שלי, הדוקטורט שלי, 20 שנים שלימדתי באקדמיה בצורה מסודרת לפני הפוליטיקה, היו בדיסציפלינה אחת, שהיום אני יכולה להגיד שבסופו של דבר היא זו שנתנה לי את הכלים להמשיך את המחקרים שלי, שמגיעים מתוך מקום שאני לא יכולה אחרת, כי אני במובנים רבים מרגישה שגנבו לי את ההיסטוריה שלי כאישה יהודיה. נגיע לזה. שלום, אתה רוצה להגיד מה בשבילך תרבות עברית? תרבות יהודית זה כל מה שאנחנו עושים ומדברים ונושמים כל החיים. בנדר הבית"רי כתב ז'בוטינסקי על העברית את ארבע השורות הנפלאות האלה. עברית, לשון חיי, בגיל, יגון וזעם, שפת עמל, הרהור, מזמור ושפת בניי, שלשלת פז נצחית בין שיר תל חי לרעם הפלא של סיני. שזה בקיצור הכל, כל מה שאנחנו עושים. כשמזמינים אותי לטלוויזיה, שואלים מה לכתוב מתחת לשמך, מה, אני אומר, מה זאת אומרת? לא אומרים מה לכתוב, אומרים מה הטייטל, כדי שיהיה בו. אז אני אומר, פשוט תכתבו, שלא מקור יהודי. זה מה שאני, יש לנו 6 ילדים, יש לנו 29 נכדים, כל 6 הילדים שלי גדלו בתל אביב, אף אחד לא נשאר בתל אביב, וכולם עברו ממדינת ישראל לגור בארץ ישראל, שזה לא רחוק אגב. אפשר לחייך. יש לנו 3 בנים, והשירות שלהם בצבא היה, איך זה הולך?
כן. כן, השירות שלהם בצבא היה דגם. דגם, ראשי תיבות דובדבן, גולני, מגלן. זה מה שעשינו, אני נוהג לומר שלא הייתה בבית, ולא היה בבית חינוך, הייתה שטיפת מוח. כי אנחנו חיים כל הזמן את הפלא שהגענו לארץ בדור הזה. 1900 שנה התפללנו לבוא הנה. אנחנו זכינו. כל מה שאנחנו עושים פה הוא לממש את הקסם הזה. אני נשוי לאישה שהסבים שלה באו מתימן, שלפני 80 שנה לא יכולתי לפגוש אותה בכלל. נכון, קרה פה דבר עצום. לפני 80 שנה הסבים שלה היו בקצה אחד של העולם, הסבים שלי בקצה אחר של העולם. זכינו לחיות בדור הזה שתמיד השתוקקו להיות בו. אנחנו רואים בחדשות בטלוויזיה סרטונים שצולמו היום ומצגים את מה שאמרו. אבל התימנים הגיעו ב-1888 בערך. לא, לא שלושתם. לא עכשיו, אני רוצה שתבין ש... אני מעדיף שקריאת ביניים תהיה בסוף, כי על דבר כזה אני יכול לצאת להרצאה חדשה, בעקבות מה שאמרת. חבל. יש לי גם תמונות של המורה התימני בכפר השילוח. חבל. בסוף הדברים בסדר, אבל באמצע אתה לוקח אותי להרצאה אחרת. עכשיו איפה היינו? למדתי בתל אביב, לא למדתי עד היום בשום מקום שהוא מוסד דתי. למדתי בית ספר גרץ בתל אביב, למדתי בתיכון יוני בתל אביב, למדתי באוניברסיטת תל אביב, תואר ראשון, שני ושלישי. אנשים עוצרים אותי בחוב ירושלים, אומרים לי, סליחה דוקטור, נפלה לך הכיפה. אז אני הולך עם כיפה בכיס למקרה חירום בירושלים. אבל כל התנ"ך שלי הוא ממוסדות שאינם דתיים, כי זכינו, וכאשר הייתי ילד, כל שרי החינוך היו ממפאי. כאשר שרי החינוך היו ממפאי, אפשר היה ללמוד פרקי תנ"ך שלמים בעל פה, בלי שיגידו שמשהו לא תקין. אחר כך קרה אסון, היה מהפך, ומאז התנ"ך הוא כאילו של צד אחד מעם ישראל. זה לא היה ככה אף פעם. בילקות שלנו הייתה כיפה, ועם הכיפה היינו חובשים את הכיפה לצורך שיעורי תנ"ך ושיעורי תורה שבעל פה. בית ספר לא דתי בתל אביב. ככה היה בית ספר. היה ברור שיהודי מחובר לארון הספרים היהודי. וקרו הרבה תקלות, ולכן העברנו את כל הילדים לבתי ספר דתיים, כי לא יכולתי להתפשר עם כך שלא רק המורים שלי מתו, גם תוכנית הלימודים מתה. ורציתי ללכת למקום אחר. כל הילדים שלי שלמדו בתי ספר דתיים, איש מהם לא למד תנ"ך בעל פה בהיקפים שאני למדתי בבתי ספר חילוניים, כששרי החינוך היו זלמן ארן, אבא אבן, יגאל אלון ואהרון ידלין. אז אמרתי, לפחות את ילדיי נציל. ואנחנו יודעים ליישב במרומים שאפשר לנו. במחשבה להמשך, אני רוצה להציג עמדה שונה מזאת של שני קודמיי, הנכבדים. אני חושב שהיא שונה. בעיניי יש דבר שקוראים לו תרבות יהודית. עכשיו, זה נכון, היו כל מיני דברים לפני 3,000 שנה שהם סיפור אחד, אולי שונה ממה שהיה. לדעתי אין לנו זיכרון היסטורי אמיתי ליותר מאשר 1,000 שנים האחרונות, גם זה בהגזמה. וכשאני חושב על דבר שאני קורא לו ערך יהודי פרטיקולרי, ערך יהודי ייחודי, אלה הם אותם דברים, רשימת אותם דברים שהפרידו בין היהודי ובין השכן הגוי שלו בצנה או בקרקוב או בפרנקפורט לפני 300 שנה, לפני 500 שנה, לפני 1,000 שנה. כן? יש הרבה דברים שאפשר, יפה מאוד, כן, הנביאים צעקו לא לרצות צדלים ולא לעשוק אביונים, זה נכון וזה חשוב, אבל הערך הזה הפך להיות ערך אוניברסלי, והיום לפחות ברמת המילים הוא כתוב גם בחוקה של פפואה ניו גיני, אני בטוח אפילו שלא טרחתי לבדוק. אלה לא ערכים יהודיים פרטיקולריים. ואני חושב אני שיניתי את דעותיי, אני חושב, אוקיי,
לא נגיד שעברתי מצד לצד פוליטית או דתית, אבל שיניתי מאוד את הדגשים ואת המחשבות שלי בשנתיים האחרונות. זה במידה מסוימת גם מילה של עזרה, זאת אומרת, אוקיי, שיניתי את דעותיי, וזה אומר שאני לא, אלה דעות יותר חדשות ואני פחות בטוח בהם, אבל בכל אופן אלה דעותיי היום. אני חושב שאנחנו נמצאים במשבר, כן, זה דבר שכולם אומרים, כן, כל בן אדם שנותנים לו מיקרופון. כן, לא, אני רק, אני אגיע לזה, כן. אני חושב שאנחנו נמצאים במשבר, ואני חושב שהמשבר קשור לנקודה הזאת. זאת אומרת, לכך שיש התנתקות מכל מה שהיה ערך יהודי פרטיקולרי, ושבאמת הגדיר את העם היהודי באלף, 1,300 שנים האחרונות, שזה הרבה מאוד זמן. אני חוזרת אליך, נדב. גלובליזם הוא מונח שמתאר מלכתחילה מערכת כלכלית. האם תוכל לתת לנו הגדרה מוחצת מה זה גלובליזציה? במה זה שונה מעולם בו התקיים בעבר, מאז ומתמיד, גם בימי שלמה המלך, מסחר בינלאומי, ואיך זה קשור לשינויים התרבותיים? זה נכון שמאז ומתמיד היו יחסי מסחר בינלאומיים, כן, וכל מיני אוניות יווניות וצידוניות הסתובבו בים התיכון ויצרו קשר בין עמים ובין תרבויות, אבל כמובן ש במאה, 150 שנים האחרונות, ההתפתחות של אמצעי התקשורת, של אמצעי התעבורה, היא חוללה האחדה גדולה ב... כן, אתה, בן אדם הולך בתל אביב או בניו יורק ובברלין ורואים בדיוק אותו סוג של בתי קפה ושל חנויות. אין שום, אין, יש מעט מאוד הבדלים לוקליים. עד כמה הדבר הזה באמת משפיע על היחס של אנשים לעם שלהם, עד קדם, לדוגמה, באמצע המאה ה-19, היה ברור לכל הוגה דעות רציני שהלאומיות היא בדרך החוצה. כי מה הבעיה? כולם נהיים אנשים רציונליים ואין יותר, כן, אף אחד לא העריך שהרגש הלאומי זה יהיה דבר שיתפוס. ואפילו היום אתם רואים שאפילו במדינות, כן, במדינות מערביות, כמו יש בספרד יש בסקים שרוצים עצמאות, בבלגיה יש פלמים ובולונים שאוכלים אחד את השני, וכן הלאה. זה לא, אני לא יודע מה היחס בין שתי התופעות האלה, אבל צריך להכיר בזה ששתיהן קיימות. רוצה להעיר? גם המפגינים בניו יורק ובתל אביב תמיד. אז אתה אומר שהגלובליזציה חלה גם על המפגינים. כן. אני כאן, האמת היא שאני הייתי מדייקת את ההבדל בין הסחר הבינלאומי ועידן הגלובליזציה. אני חושבת שהיום הגלובליזציה מצטיינת או מתאפיינת בעובדה ש כדי לייצר צ'יפ למחשב, אנחנו צריכים לעבור, כדי לייצר צ'יפ אחד, אנחנו צריכים לעבור בין 3, 4, 5, אולי 6 ארצות שונות. הולנד מצטיינת בייצור מכונה שבלעדיה אי אפשר לייצר את הצ'יפ. הייצוב מגיע ממקום אחד, העשייה עצמה יושבת באי שם בטאיוואן, באי שמאוים על ידי סין, והחומרים, המכרות של נמצאות בארצות הברית. זאת אומרת, אני חושבת שהגלובליזציה זה ההקשרים שתלויים אחד בשני ומאיימים על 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 מוקדי הכוח בעצם התלות שלהם, שזה קצת תאוטולוגיה, אני הייתי אומרת, אבל כך אני אומרת בזהירות, לא מומחית לנושא. יש לנו מצב שאני רק תוך שלוש
אתה יכול, אני פשוט, אני אגיד, כלומר, אם באמת הדיון הוא דיון תיאורטי, ואנחנו נמצאים לפני השישי באוקטובר, אני מסכימה עם כולכם. אבל אני חושבת שהשנה האחרונה הוכיחה לנו שגלובליזציה וכבר גלובלי והעולם הוא פרוס לכולנו וכולם רוצים בטובת העולם כדי שכל המרכיבים של הצ'יפ יעבדו כדי שהעולם יהיה נוח יותר וטוב יותר ומאפשר יותר. ומה? זה מה שאנחנו רוצים, הרי להיטיב, שפה משותפת, אנחנו רוצים להתלבש אותו דבר, אנחנו מדברים את אותה שפה ובאותם ערכים, הפייסבוק גרם לנו והביא אותנו למקומות של תרבות ההמונים ושל השיתוף ושל ההכרה. היי, איפה אנחנו? אנחנו במקום כל כך אחר. בקורונה היו דווקא ניצנים של הבנות וחמלה ושותפות ודאגה, וראינו הרבה מאוד ערכים. כן, בסדר, כי זה שרידות, זה גם הפירמידה של מאסלו, אבל במקום הזה של הקהילה ובמקום של ערכים, אני פתאום הכרתי את השכנים שלי ברחוב. אני לא ידעתי. כולנו. אבל זה כן. כי גלובליזציה גורמת לך להבין שאת יכולה להתכתב עם השכן שלך בניו יורק, ואת כמוהו, יש פה, תראי, אני חושבת שהמקום הזה בשאלה של מה זה גלובליזציה, וגם בשאלה שלך על תרבות, ואתה ציטטת את ג'אבו, ואני חושבת שגם, ואני לא כך מספיק הבנתי את השינוי שחל, כי אני לא כך מכירה את הדברים אצלך, אני לא כל כך הבנתי את השינוי, מסקרן אותי, כי אני חושבת שעל כולנו הדברים השפיעו. אבל אם את שואלת אותי, אליזה, התרבות, למרות אולי לכאורה תקופות של גלובליזציה ועוד שאלות שתשאלי כאן הערב, בסופו של דבר, אם אני צריכה לדייק, אני מתחברת למילים של זלדה. אין לי קיום בלי הברקים והקולות ששמעתי בסיני. זה אני, זה התרבות שלי, משם אני באה, ככה אני מחנך את הילדים שלי, את הנכדים שלי, הסיפור שלך מתכתב עם הסיפור שלי, הבן שלי כבר כמעט שנה במילואים, החברים שלו פחות, המון שאלות של איך ולמה ומה, ומה משאיר אותנו כאן, ואיך הדברים באמת יכולים להיות יותר טובים. אני מזדהה, כבר עם אווירה לך, שלום, אני מזדהה מאוד עם הציטוט מזלדה, ובעולם של פוליטיקה של זהויות, של גלובליזציה, הזהויות הלאומיות, התרבותיות, נמחקות. רוג'ר סקרוטון, אולי הפילוסוף מהחשובים של המאה שלנו, של העידן שלנו, אמר ששמרנות היא ביטוי לאהבה, רצון להגן, לשמר משהו אהוב. וזה לא גזענות לאהוב את הבית ואת המשפחה שלך, את השפה, את המנהגים שלך. ומי יותר מהשלום מצטיין באהבה לשפה העברית. אני אספר לכם סיפור מהחיים. 30 פעם בערך סירבתי להשתתף בתשדירי טלוויזיה שהם פרסום למה שאין לו שם עברי. מפעל הפיס הייתי צריך בשביל 100,000 שקלים להסתכל למצלמה ולומר, יש הרבה ביטויים של כסף, יש ג'ובות, יש בוכתות, יש סטיפות, יש מליין, הכי טוב חישגת קש. אמרתי להם, כל החלק הראשון, לא צריך אפילו להזיע בשביל הכסף הזה. אני צריך להסתכל למצלמה, ואמרתי, כל החלק הראשון זה השכלה, בסדר, אבל בסוף, אם המוצר הוא חישגד קש, אני לא יכול להשתתף. אם זה חישגד מזומן, אני מוכן ומזומן. אבל אם זה חישגד קש, אני מתעקש. והכסף נשאר אצלם. בזכות זה יש לנו ילדים טובים, ככה זה פועל. תנובה, אני עומד, התסריט, אני עומד בחנות גבינות, והגבינה שאני רוצה לקנות, ולפני זה אמרתי להם שני תנאים, אמרה לי הגברת, מה התנאים? אמרתי, שלא תהיה אלימות בסרטון, אין אלימות, והמוצר צריך שם עברי, היא אמרה לי, תנובה, אמרתי מצוין, תשלחי את התסריט. בתסריט אני עומד בחנות גבינות, והגבינה שאני רוצה לקנות היא פיראוס. התקשרתי, אמרתי, מה אמרנו? היא אומרת, מה אמרנו? אמרתי, אמרנו שלא תהיה לועזית, היא אומרת, אין שם לועזית. אמרתי, פיראוס? היא אומרת, שלום קור, שאתה לא תדע דבר כזה, פיראוס זה לא לועזית. אמרתי, מה זה? היא אומרת, פיראוס
זה מקובל במכון, זה זכר לחורבן. אמרתי, אז מה זה פיראוס? היא אומרת, פיראוס זה לא לועזית, זה שם של מקום. אמרתי, איפה המקום הזה? היא אומרת, ביוון. אמרתי, ואיזה גבינה זאת? היא אמרה לי, בולגרית. אמרתי, בשביל למכור גבינה בולגרית, את לוקחת מקום ביוון, תקראי לזה יפו, ביפו יש בולגרים. ולא לקחתי את הפרסום הזה. עכשיו, אני אדלג על זה שסירבתי לבר רפאלי בשביל קרולין עליהם כברלין, כי אם זה ברלין אני לא יכול להשתתף. אבל איקאה התקשרו, זאת אומרת, זה פרסום כאן אריקסון שמפרסם את איקאה. אמרתי, סליחה, אני לא עובד בשביל מוצר לועזי. רגע, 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 אל תסגור. אנחנו נותנים שמות עבריים למאה מוצרים שלנו. אמרתי, יפה מאוד. היו פגישות, היה תסריט, באיקאה של דרום נתניה, סגרו את הקניון משמונה בלילה עד שמונה בבוקר, והיו מקליטים וצלמים תאורנים בכל רחבי הקניון, על פי הדברים של הטיוטה. בכל מקום אנשי מקצוע של הצילומי באותו אגף של הקניון. בחוץ עמדו 15 טבחים כל הלילה, והכינו בשרים וסלטים, מרקים, זה שודר 4 פעמים. התקשרתי לגברת מכאן אריקסון ואמרתי לה, בשביל 4 פעמים הוצאתם כל כך הרבה כסף. אז היא אמרה, תשמע, ההנהלה העולמית בשוודיה התקשרו אלינו ואמרו, שמענו שאתם נותנים שמות עבריים, לא בא בחשבון, אנחנו שוודים, יהיו רק שמות בשוודית. ואני אומר, הם השוודים, הערלים האלה מכבדים את שפתם יותר מה שעם התנך מכבד את שפתו. היה... אבל איקאה זה עברית? השוודים הבהירים האלה, בירי השיער. לא בסדר, אבל אם הם קוראים... החברה שלהם, הם מצאו, הבלונדינים מצאו לחברה שלהם בשם איקאה. אנחנו... 19 שנה של ירושלים המחולקת, היה שטח הפקר בין כיכר ספרה, מה שנקרא היום, לבין מגדל דוד, גדרות תיל, מחסומי טנקים, כל מיני דברים, ואנחנו ידענו שמעבר לשטח ההפקר, על המדרגות של מגדל דוד, בחנוכה תפרש עין זין, דצמבר 1917, עמד האיש שהביס את הטורקים אחרי 400 שנה. 400 שנה של טופה העותמנים. והגיע גנרל אלנבי וסיים את 400 שנות השלטון הטורקי. על המדרגות של מגדל דוד, של המצודה מבפנים, עמד אלנבי עם קציניו, יש ביוטיוב יש סרטון יפהפה של זה, וקראו את כתב הכניעה של ירושלים בשבע שפות. באנגלית של מנצחים, בטורקית של המובסים, ברוסית לכבוד אנשי מגרש הרוסים, בגרמנית בשביל הנציגות האוסטרית הגרמנית וכן הלאה והארמנים, ועברית. זאת אומרת, אלנבי העמיד קצין שיקרא את כתב הכניעה של העיר בעברית. העיתונים בארץ יצאו מגדרם, הם כתבו אלנבי אותיות אל נביא, וזה היה נר שני של חנוכה בחג החשמונאים. אז הכניס אידלסון המלחין של ירושלים בזמן ההוא את השיר הווה נגילה, זה מהמדרגות של אלנבי במצודה של מגדל דוד. היום בשטח ההפקר יש קניון שקוראים לו קניון ממילה, וכל השלטים באנגלית, אין עוד עברית. עכשיו, מה זה גלובליזציה? זה התייבנות, זה התייבנות. מה, בתפילה אנחנו אומרים מפני חטאינו גלינו מארצנו, ואני אומר לא מפני חטאינו, מפני חטאיהם גלינו. הייתה סנהדרין, מה קרה? שיום אחד הכנסת הגדולה נקראת סנהדרין, זה היה הכנסת הגדולה, נכון? איך מתחילה מסכת אבות? משה קיבל תורה מסיני, ושרה ליהושע, יהושע לזקנים, זקנים נביאים, ונביאים מסרו לאנשי הכנסת הגדולה. פתאום, במקום הכנסת הגדולה, קוראים לזה בבנית. זה כאילו היום הכנסת, ב-61 חברי כנסת, כולל אחמד טיבי, תחליט שמהיום אנחנו לא כנסת, אנחנו פרלמנט. זה הפשע הגדול של הגוף הזה, הכנסת הגדולה, התחילו לקרוא סנהדרין. אנחנו כל כך התרגלנו לקדושה הזאת שאנחנו לא מבינים שזה פשע. חשמונאים, לאן הם נעלמו? אנחנו מדליקים נרות 8 לילות בשנה לכבוד משפחה שנעלמה לפני 2,000 שנה. חצי העברית זה ארמית, זה בסדר, לא צריך ללכת כל כך.
לא, בעניין הזה אני יכול להשיב לך ממש על זה, שהילל הזקן בפרק א' של מסכת אבות אומר שלושה פתגמים, שניים בעברית, אחד בארמית, זה צולע. ראש ממשלה, נשיא של מדינה יהודית, לא צריך לדבר ארמית, לא צריך, זה שגלינו... תרגם מדניאל, בסדר, זה חלק מההידרדרות, מפני חטאיהם, גלינו מארצנו. אז אני עושה ככל יכולתי בעניין הזה, בתל אביב המצב קשה במיוחד, כי ראש העיר אומר, העברית כבר ניצחה, מה יש לעשות פה? אני מנעתי שידור בגלי צהל של בסרונה, שזה הנצחה של בסיס בריטי שהרג וסילק מעפילים, הגרמנים קראו לזה זרונה, אם אתה רוצה לנצח את הגרמנים תקרא לזה זרונה, רק שלוש שנים קראו לזה סרונה, ופה אצל חולדאי זה סרונה, זה בעצם צריך להיות שרונה, כי למה הגרמנים קראו את זה ככה? לשמואל הם קוראים זמואל, לשמשון הם קוראים זימזון, אז צריך לקרוא לזה שרונה בכלל, אבל בטח לא סרונה. אז עכשיו בסרונה בקיץ יש תוכנית לפנות ערב שנקראת After Six, ומנעתי את השידור של זה בגלי צהל, אבל הכרזות היה כתוב After Six. אז יש פה הגלובליזציה בדברים האלה עם התבוללות. אני רואה גם רבנים שלא מצליחים להוציא משפט עברי שלם, לא רק מבחינת הדקדוק העברי, פשוט לדבר עברית. למה רבנים אומרים אוקיי? למה אומרים אוקיי? זה לא אותיות שלי. איך אומרים פרופסורים באמריקה כשהם יוצאים לשנת שבתון? אף על פי שלשבת קוראים סאטרדיי, לשנת שבתון קוראים סבתיקל ייר. אנחנו מוקד לתרבות העולם, אנחנו משתחווים לפני אלה שמשתחווים לנו. זה לא גלובליזציה, זה אמריקניזציה. ואני מאמין בדמוקרטיה, אני משתמש במילים בינלאומיות. יום אחד התקשר אליי. בננו, שהוא מומחה לערבית, נכדנו, שהוא מומחה לערבית היום, אבל הוא היה ילד קטן, עוד לא היה לו טלפון. אני מקבל טלפון, שלום, היא שואל אותי, איך אומרים, אנציקלופדיה בעברית. הוא לא היה לו טלפון. אז מיד חייקתי למסרון, למקום של המסרון, היה זה מורו שאמר, אמרתי אנציקלופדיה, אז שלומי צעק, המורה, דבר עברית. אמרתי, תן לי את שלומי. אמרתי, שלומי, אנחנו לא נגד מילים בינלאומיות, אבל אנחנו משתדלים גם לדעת הרבה שפות, זה חשוב לדעת שפות, אבל כשמדברים עברית לא אומרים אוקיי, כשמדברים אנגלית לא אומרים בסדר, זה הכל. אז אני, לגבי גלובליזציה, אומרים, גלובליזציה, אבל גלובלי, בבית אצלנו אומרים גלובלי, או שאומרים עולמי, או שאומרים כולל, הרי גלובלי זה כמה דברים, כמו שאינטליג'נס זה כמה דברים. מה זה אינטליג'נס? נשיא ארצות הברית אמר, שאלו אותו אם ישראלים הפציצו את המטרות הנכונות, נשיא ארצות הברית אמר, it's flat their intelligence, הופיע תרגום בטלוויזיה, אני סומך לתבונה שלהם. אמר המגיש, לא, אני חושב שהוא התכוון, אני סומך על המודיעין שלהם. אנחנו לא יודעים מה אמר נשיא ארצות הברית, כי הוא דיבר אנגלית, באנגלית חסרה להם מילה. אבל לא יעלה על דעתו שנשיא ארצות הברית שיגיד, חסרה לי מילה בשפה שלי. אצלנו כל הזמן אנשים אומרים, חסרה לי מילה. אני חושבת שיש מילים שחסרות בשפה העברית, כמו שיש מילים שחסרות בשפות אחרות. ברור. ועבד בתרגום, זה ממש עבד בתרגום. לך תנסה למצוא במילה, בעברית את המילה טקט. זה אומר שאין לנו? טקט. יש לא מעט מילים, וגם יש פרשנויות, למשל על המילה היסטוריה. למה אין לנו בעברית את המילה היסטוריה? המילה היסטוריה היא מילה לועזית. זה לא אותו דבר. אין לי זמן, זה שיעור שלהם שאני מעבירה באוניברסיטה בכלל, בחקר. בחקר הפמיניזם זה בכלל סוגיה נרחבת, המילה היסטוריה, למה אין לי פמיניזם בעברית? היסטוריה זה מלפים.
his story. לא, זה לא משם, זה סליחה, זה רק לפיד אמר את זה. לא, זה לא לפיד, לפיד ציטט מהתיאוריות הפמיניסטיות. הוא ציטט בדיחה, אבל חושב שזה רציני. בסדר, אני לא רוצה לדבר על לפיד, אתה רוצה שאני אתחיל לדבר על לפיד? לא, לא, ביליתי איתו יותר מדי שנים, אני לא איתו. אז בואו לא נדבר פוליטיקה עכשיו. תולדות, מה רע בתולדות? אבל זה לא המילה היסטוריה, תולדות. זה לא המילה היסטוריה. עכשיו, אני לא באה ואומרת שהדיון מתחיל כאן. הדיון של המילה היסטוריה מתחיל בתיאוריות הפמיניסטיות, שמתחילות לדבר בכלל על מי מתווך את הידע, מה זה היסטוריה. בסדר, אני לא באתי עכשיו לדבר על תולדות המילה היסטוריה, אני רק אומרת שהדיון על המילה הזאת, הדיון על המילה הזאת נושא משמעות לגבי הידע, מי מביא ידע, מי עורך את הידע עבורנו, מי מחליט מה ייכנס ומה לא ייכנס. נכון, נכון, אז לכן אני באה ואני אומרת שגם בעברית שחסרות לנו מילים, הן לא סתם חסרות. יש הרבה פעמים משמעות לחוסר הזה. זה מה שניסיתי לתרום את תרומתי. ולגבי ההקנייה של השפה העברית, מילה אחת. אנחנו מדברים פה על רצון ללמוד, ויש הרבה מאוד דוגמאות, ואבשלום נגע בחלקן, אבל יש גם לא מעט אנשים, וחלקם אני מכירה היטב, שמעדיפים לקרוא לילדים שלהם בשמות לועזים, כי אז כשהם ילמדו בסורבון או בעוד מקומות אחרים, תהיה להם קליטה יותר נעימה ויותר קלילה, ולא יצטרכו להסביר מה מקור השם שלהם כזה או אחר. אז אנחנו מכירים, ואנחנו יודעים, ואנחנו מתכתבים, ואנחנו מבינים, ולכל דבר, ולכל דבר, יש סיבה, משמעות, השלכות, שאלות של זהות, שמתחילות בסוגיה שאת התחלת הדיון הזה, על תרבות. אבל זה לא רק בעברית, לא קיים. למשל, ברומנית, בתימנית, אין לה דבן, רוצה שנתחיל לדבר אומנית? טוב, אז אני חוזרת אלייך, אליזה. אוקיי? רוזנצוויג, פרנץ רוזנצוויג, הפילוסוף, ההיסטוריון, הרציונליסט, אמר שהוא לא מאמין בניסים, והוא לא מאמין באלוהים, אבל פעם בשבוע האתון פותחת את פיה ומדברת אליו. פעם בשבוע הזעקות של יוסף ממעמקי הבור מזכירות לנו את האח שלנו. מסורת, הווה אומר, שמרנות. האם זה רעיון או האם זה פרקטיקה פוליטית שהבריטים המציאו? אולי זה זווית ראייה, מקום שממנו אנחנו מתבוננים על מה חשוב ומה אנחנו רוצים לשמור. איך את מוצאת את החיבור בין המסורת לסוגיות שקוראות אותנו היום? ביום שישי האחרון מצאתי את עצמי בסמינר המדריכים של השומר הצעיר בגבעת חביבה. הם מתכנסים פעם בשנה, כל צוותי הדרכה, הבוגרים והחבר'ה של השינשינים והחבר'ה של אחרי צבא והחבר'ה הבוגרים יותר, והם מתכנסים לסוגיות שמעסיקות אותם. והתבקשתי לבוא, הזמינו אותי לבוא ולשוחח, החבר'ה של השומר הצעיר, במיוחד נוכח השנה האחרונה, מאוד עסוקים בשאלות של חיבור וזהות ושאלות, ואפשרו להם, לכל החבר שם, שלושה מרצים, וכל אחד יכל לבחור למי הוא הולך. כלומר, מי שבא לשמוע אותי, בחר לבוא לשמוע אותי, והיו רבים בחדר. ואני חייבת לומר שבחוויה שלי, ובהקשבה, אבל גם בהשמעה שלי, הכעס והסוגיות שצפות אל מול התרבות היהודית ואל מול הדת היהודית, אבל בעיקר מול ההיכרות עם הפוליטיקה בשם היהדות, הובילו אותי לכך שאם רציתי שיקשיבו לי, וזה לא קורה לי לא פעם אחת ולא פעם שנייה, זה לחזור אחורה במנהרת הזמן ולנסות למצוא את המקורות ידע שאפשר להתחיל שיחה איתם.
ומקורות הידע האלה, אני מוצאת מהניסיון שלי, זה מקורות מהעבר. לא בכדי, אני חושבת, שהוא מתאר כאן, בציטוט שהבאת, את חלום יוסף. גם חנן בן ארי מדבר על יוסף בשיר הנפלא שלו, שהוא מכנס אל תוכו דמויות מהמקרא, שמחייבות את אלה שרוצים להקשיב, להבין על מה חנן בן ארי, שהוא נערץ ומקובל על זרמים שונים וקבוצות שונות, להתחיל לנהל דיאלוג עם הדמויות הללו. ושימי לב, שימי לב, שאם אנחנו מדברות פה על תרבות ועל חילוץ ועל חזרה, המוזיקה בישראל, המוזיקה התוססת, הבועטת, הנושמת, שכל כך מצליחה, היא זו שמחזירה לנו מהעבר הרבה מאוד מהידע ומביאה אותו לדיאלוג. ודוגמה שתמחיש, אני לא הכרתי מספיק טוב את ברי סחרוף. לא כל כך נחשפתי אליו, זה לא היה ערס ילדותי. אבל שמעתי לפני הרבה מאוד שנים הופעה מטריפה שלו, שמצא לי את עצמי באופרה הישראלית בערב הבחורה של אדומי השפתות. זה היה לפני הרבה מאוד שנים. ולמעשה ברי סחרוף לחין את השירים של אבן גבירול והחזיר אותם. ומצא לי את עצמי בפעם הראשונה בהופעה ענקית באופרה הישראלית, האולם היה מלא, באמת אי אפשר היה להשיג כרטיסים, זה היה ערב הבחורה. ואני מסתכלת על חבר'ה צעירים, אתה תיארת אותם, אני לא אוהבת לדבר בסטריאוטיפים, אבל בואו נגיד שהם לרוב, לבטח, לא למדו את אבן גבירול. ואני מסתכלת על הילדה שלי ידי, שהיא רוקדת את כל השירים, ואני אומרת לה, תגידי, מאיפה את מכירה את כל המילים? אז היא אמרה לי, מה זאת אומרת? ברי כתב אותם. עכשיו, אפשר לצחוק, ואפשר גם להגיד תודה. ואני מסתכלת בהתפעמות על הסצנה התרבותית של המוזיקה שיודעת להחזיר לכאן ולעכשיו בעיקר את הידע פה, את הידע שקיים ונוכח, גם אם לא למדנו בבית הספר וגם אם, אבל זה פה, זה מה שאני יודעת וזה מה שאני רואה ופוגשת, ופגשתי גם ביום שישי בבוקר. כי כשאנחנו יודעים לנקז את ההתבוננות מעבר לכל החומות והמחסומים וכל מה שקורה כאן בשנתיים האחרונות, יש לנו הרבה הרבה מהמשותף, גם אם לא למדנו על זה. נדב, אני מחזירה לך את אותה שאלה קצת אחרת. חברות בכל העולם, לא רק שלנו, נשברות. במידה רבה הופכות להיות לתיאטרון האבסורד. טרגי אפילו, אפשר להגיד. השבירה של חברות, של מסורת בכל העולם, זה כבר לא מופע נעים לעין. הצעירים, הדור הצעיר, מפגין אינדיבידואליות על ידי שבירה, עצמאות על ידי דחייה, מרידה, ביזוי העבר. שמרן זה שם גנאי, מישהו שלא מתקדם עם הזמן, שנצמד לעבר. יש אפילו נטייה לזהות את השמרנות עם הימין, הימין הקיצוני כמובן. מצד שני, יש מי שרואה במסורת נאמנות טרנס דורית למען המשכיות חברתית. איפה אתה עומד? מעדיף לא לענות את ה... כאילו, אני אישית לא מרגיש את הבעיה, אבל אני חושב שאנחנו בבעיה ציבורית, ואני חושב שבמדינת ישראל המצב הוא יותר בעייתי מאשר במקומות אחרים בעולם. אם דיברנו על גלובליזציה, כן? אז באמצע המאה ה-19, היה נראה שיש עסק, יהודים צעירים שעזבו או פרשו מהערכים היהודים הפרטיקולריים שדיברתי עליהם קודם, היה נראה שמציעים להם דיל. אתם
תצטרפו לתרבות הכללית, לתרבות של העמים שבתוכם אתם נמצאים, רוסים, אוסטרים, גרמנים, ותתקבלו בתור אזרחים שווים לכל דבר. והרבה יהודים צעירים ניסו ללכת בכיוון הזה, הרצל, דוגמה קלאסית, והתאכזבו. הם חטפו סתירה רצינית בפנים ונדחו על ידי אותם תתי חברות שאליהם הם ניסו להצטרף. וכתוצאה מזה חלק מהם, שוב, הרצל, באו ואמרו, אוקיי, אז אנחנו נקים מדינה יהודית, נקים מועדון משלנו, גירשו אותנו מאחוות הסטודנטים באוניברסיטת וינה, אנחנו נקים את אחוות הסטודנטים שלנו בארץ ישראל, במדינה יהודית. והגישה הזאת סבלה מסתירה רצינית מלכתחילה, מפני שהאנשים האלה בראש ובראשונה דחו את הערכים היהודים הפרטיקולריים. אליעזר בן יהודה, שהיה מעבר לאותו מחיי השפה העברית, היה גם משקיף חד עין על מה שקורה, כשהתחילה הצעת אוגנדה, הוא תמך באוגנדה. ואז באפשרות של ללכת לאוגנדה, ואז כתב מישהו מציוני ציון, כן, תקף אותו ואמר, אתם מתכחשים לעבר שלנו, העבר שלנו זה בארץ ישראל או באוגנדה. אמר בן יהודה, אנו כולנו מאסנו בעבר שלנו והיא תהילתנו ותפארתנו. זה היה הגישה, זאת הייתה הגישה כבר אז. כמובן לא של כולם ויש אנשים, אבל זה היה הטון השולט. הבעיה היא להצדיק את המפעל הציוני על הבסיס הזה, מפני שאם אתה לא יהודי, אם אין לך קשר עם ערכים יהודיים פרטיקולריים היסטוריים, נשאלת השאלה מדוע המפעל של ההתיישבות היהודית בארץ ישראל איננו קולוניאליזם מכוער ודחיקת רגליהם של ילידי הארץ הקודמים וכו' וכו'. זאת הייתה השאלה. וכדי לטפל בסתירה הזאת, אנשים פיתחו כל מיני רעיונות שהיו בנויים על הרעיונות האופנתיים באותו זמן בעולם המערבי, כן? רעיונות סוציאליסטיים, רעיונות לאומיים. כששאלו את מרטין בובר מה הצדקה לציונות, אז הוא אמר, אנחנו מקימים חברת מופת ותראו את הקיבוצים. אוקיי? כל הדברים האלה, כל הרעיונות האלה, שבשמם, באמת, אנשים, אני לא רוצה שישתמע חלילה איזשהו זלזול בהם, אנשים גדולי מס וחוכמה כמו מקימי הציונות ומקימי מדינת ישראל, כל האידיאולוגיות האלה, הרעיונות האופנתיים האלה, עם הזמן שקעו. היום אף אחד לא חושב שהקיבוצים הם חברת המופת של העתיד, ואף אחד לא חושב שגם אם אתה מקים חברת מופת בקיבוצים, זה מצדיק את זה שאתה תשתלט על איזשהו כברת ארץ שגרים בה אנשים אחרים. וזאת בעיניי הבעיה הרצינית שלנו. זאת אומרת, הבעיה היא שאם אתם רואים את והדבר הזה נחשף מאוד בשנה האחרונה עם כל הסטודנטים הנחמדים ששרים בהרווארד יארד From the River to the Sea. זאת אומרת, לא מדובר פה על השאלה מהם הגבולות של מדינת ישראל, מדובר פה על השאלה האם יש צידוק לקיומה של מדינה יהודית בארץ ישראל בגבולות כלשהם. זה מה שנמצא על השולחן. ואם אתם מסתכלים על האליטות של החברה הישראלית, אם אני מסתכל, כן, זו שיפוט שלי, אתם יכולים לחלוק עליי, כשאני מסתכל על האליטות של החברה הישראלית, על האנשים באקדמיה, בבתי חולים, במערכת המשפטית, הדרגות הגבוהות בצבא, אלה אנשים שלא מסוגלים להצדיק לעצמם מה ההצדקה לקיומה של מדינת ישראל בגבולות כלשהם. ולכן אנחנו נמצאים בבעיה. הבעיה שלי היא לא תרבותית, מצידי אני לא מספיק קנאי, בעוונותיי אני חייב להודות שכשאני רואה יהודי מחלל שבת או אוכל חזיר זה לא צובט לי בלב בכלל, אבל יש לנו בעיה, כי כשאנשים האלה באים לייצג אותנו מול לחץ חיצוני, הם בעצם באיזשהו מקום עומדים בצד השני, לא בצד שלי. זאת ההרגשה שלי, ולכן אני חושב שאנחנו בבעיה קשה. השאלה
שלום. מסורת. אני חייב להגיד משהו על בן יהודה. ואני על הרצל. מסורת. אני חושבת שלהרצל עושים עוול. מסורת, שמרנות. זה הפוך מחופש ואינטיבידואליות. בטח הוא בבית הזה. לא, מה? יש לנו בבית תמונה גדולה של הרצל שקיבלתי מנכדה שלו, כרזה שהופיע על הקירות ברחבי ארצנו בתפרש ב-1923, כשבן יהודה הלך לעולמו ונקבר בהר הזיתים. נגיד בסוגריים דבר חשוב, שעל המצבה של אשתו כתובים דברים שהוא כתב לה בחייו: בעזרתך יומי ארוך ופועלי ברוך, ואז מוחי ואיתן כוחי ולא נס לחי. כל הבנים יישארו פה אחר כך ויכתבו זה על פתק ויגידו זה לאישה כל ערב. אז התמונה שיש לנו בבית זה תמונה גדולה של בן יהודה, ומתחת לזה הפתגם החשוב שלו, שזה מה שהשאיר אחריו. שני הדברים שבלעדיהם לא יהיו היהודים לעם, נקודתיים, הארץ והלשון. ותליתי את זה כי בן יהודה שכל החיים שלו הייתה הלשון, הוא אמר הארץ והלשון, קודם כל הארץ. עכשיו בדורות ההם, מה שאנחנו הגענו אליו, איש לא יכול היה לשער שיקרה דבר כזה. גם הרצל אמר בשלב מסוים שהוא לא מאמין שאפשר היה לקנות כרטיס רכבת בעברית. היום יש 7 מיליון יהודים, 2 מיליון ערבים, שקונים כרטיס רכבת בעברית. הבעיה היא שהרכבת לא מגיעה, זה סיפור אחר. אבל גם הרצל בעצמו, תראו, החיים הם הניסיונות והדברים שאנחנו רואים ולומדים מהם. הרצל עצמו הבין כמה חשובה העברית, לקח מורה פרטי לעברית, לילדים שלו. והמזכיר שלו כותב שהרצל נתן חצי שעה ביום להנס בנו ודיברו, ופעם הרצל הסתכל לשון פעם הנס, זמנך עבר, זאת אומרת, אני חייב לעסוק בעם ישראל, נתתי לך את החצי שעה שלך. והנס אמר, לא אלך בעברית. והרצל היה מאוד נרגש וחיבק ונשק אותו ונתן לו עוד כמה דקות. עכשיו, המנהיגים בעת ההיא לא יכלו לתפוס את הדברים שלנו נראים טבעיים. ולכן אי אפשר לדון אותם על אמירות ביניים. כך אני מרגיש, יש לי כבוד לכולם. גדלתי בתל אביב, עוד היום כשאני הולך עם הילדים, הנכדים, כל רחוב אני אומר מי הוא היה, מה הוא עשה, כמה הוא עשה. זה בזכות שבתל אביב ינצחו את האנשים האלה. אבל הם לא בבת אחת נעשו מה שהם. מה, אני נולדתי אבשלום? ככה. לא, זה לדברים שהבשילו עם הזמן. עכשיו אני מוכן, זה, אחרי שמכינו את חרפת בן יהודה, אז מה הייתה שאלה? אני רוצה להדגיש, באמת, אני אמרתי את זה, אבל אני אדגיש את זה שוב, שאין לי שום כוונה פה להגיד, תשמעו, האנשים שבנו את הציונות ואת ארץ ישראל, היו אנשים, אני לא בא למתוח עליהם ביקורת, אני באמת מעריץ של חלקם הגדול של האנשים האלה, אבל אני חושב שהם לא פתרו את כל הבעיות, כן? גם אנחנו נוריש בעיות לנכדינו שאנחנו לא חושבים עליהם היום, גם אם נפתור את כל הבעיות שיש לנו, ואנחנו נשארנו עם איזושהי בעיה לא פשוטה. אז איפה אנחנו נראה? הם מסרבים לענות לי על השאלות, שמתם להם? שמתם להם? כן? טוב, אז אני עכשיו פונה... רק על הרצל, אפשר לראות את זה. הוא יחכה, הוא יחכה. אני פונה אליכם, אוקיי? מי רוצה להגיד לי האם שמרנות, מסורת, קובלת את האדם, את הביטוי האינדיבידואלי, את החופש? את לא, אתם סירבתם לענות לי, אז עכשיו אני פונה לה. בבקשה. סירבת לענות לי? לא, אני לא יודע, באיזה יום זה היה. מסורת קובלת? אני חושב שמסורת... עליזה יוצאת קבוע עם הרצל, צריך לאפשר לה לדבר. כי אני אגיד לך מה, אני מקשיבה לך, ואני יודעת מה קרה לי. אני, כשהתמניתי להיות יושבת ראש מרכז הרצל, אני גיליתי שאני לא מכירה את הרצל. כלומר, אני חושבת שכל אחד ואחת מאיתנו, לרוב, תרשו לי, פה יש קהל מאוד מיוחד ואינטלקטואלי, אבל רובנו,
קרא או למד מה שאחרים כתבו על הרצל. וחלקנו קראו מה שהרב קוק אמר על הרצל, או למדו מה שהרב קוק אמר על הרצל, או מה שז'אבו אמר על הרצל, או מה שאחד העם אמר על הרצל, או מה שכתבו, ואני יכולה לתאר עכשיו את הספרים שכתבו על הרצל, ואיך תרגמו את הדברים של הרצל. אבל צריך לחזור לקרוא את הרצל. שיחקנו הרצל אמר. בסדר, נכון, שיחקנו הרצל אמר. אגב, שמת לב שרק בעדות המזרח יש אנשים שנקראים בשם הרצל. שים לב, אני גם... כן, באשכנז לא תמצא אצל האשכנזים, רק בעדות המזרח. מעט מאוד אשכנזים. מעט הרצי, נכון, אבל מעט מאוד. ואני מדברת איתך, נכון, נכון, אבל הוא צעיר. הוא צעיר. אני מדברת איתך על הרצל, ואני מדברת איתך על 1910 ו-20 ו-30, שאתה מוצא בעדות המזרח. ואם אתה רוצה לשאול למה, אז יש פסק הלכה בעניין הזה. אבל אני לא ארחיב בעניין. אז זה מעניין. זה מעניין, נכון, זה מאוד מעניין. אבל למדתי את הכל רק כשהגעתי למרכז הרצל, וזה... אני אדבר על זה, אם אתה רוצה אחר כך. אני פשוט, אין לי הרבה זמן. מה שאני רוצה לבוא ולומר, זה שקודם כל הרצל אומר את זה. הוא אומר, ציונות זה קודם כל יהדות. והוא מתאר בספרים שלו, הרצל, שאתה מדבר על השפה העברית, הרצל דובר 8 שפות. הוא הדיפלומט הראשון של העם היהודי. הוא לוקח את כל הידע והדעת והתובנות, ומבין שהוא צריך לעשות מעשה. בכלל, איך זה קורה לו? הוא, כל מה שהוא רוצה, זה להיות מחזאי, זה להיות במרכז הבמה, זה לבוא ולדבר ולהצליח ולעשות. הוא עורך את העיתון הכי חשוב בווינה, הוא נשלח אחרי זה להיות נציג העיתון בפריז, והוא מתווך את הידע ואת כל העולם הפוליטי. מה הסיפור היהודי בכלל? זה לא מעניין אותו. זה לא מספ... כלום. הוא אומר שזרקו אותו מהבית ספר כמעט, כי הוא לא ידע את סיפור יציאת מצרים. רק בזכות זה שאבא שלו היה סוחר כל כך עשיר, שתרם לבית הספר, לא זרקו אותו. ואחרי זה הוא כותב, והרבה משליטי העולם רוצים להקות אותי, כי אני עוד דורש את המשמעות של יציאת מצרים. כלומר, את העניין הזה של העם היהודי. והוא מבין את זה. הוא מבין שלבוא ולדבר. הנה, יש לנו פה את הציטוט, כן? אנו נתיישב שם בלא לגרש בכל הארץ. איזה זכות יש לנו לבוא לגור פה? ולעשות את מה שאנחנו רוצים כאן. והרצל אומר את זה. והוא אומר את זה. שנייה. נכון, נכון, נכון. הפעמון שמצלצל זה לא המשפט. המשפט לא עניין אותו. הוא כותב ביומנים שלו. תקראו, הרצל כותב את עצמו לדעת. הוא כותב יומנים, והוא כותב מחזות, והוא כותב, והוא כותב, והוא כותב, והוא כותב, והוא כותב, והוא מתעד את הכל, כולל את ההתגלות שמביאה אותו לכתוב את מדינת היהודים. מה הביא אותו? מה הדיוק הזה שהביא אותו לכתוב את מדינת היהודים? משפט דרייפוס בכלל לא עניין אותו. הוא עובר וחולף ועובר וחולף, והוא בסדר, בסדר, אז זה יהודי אחד, זה קצין אחד. מה הסיפור? מה שהדהד, הוא כותב את זה, זה לא אנליזה, הוא כותב, מה שהדהד זה שהוא שומע את ההמון, את ההמון אומר מוות ליהודים. ואז הוא מתחיל, ואז, וזה מתכתב כל כך עם כל האבנים שאת הצבת פה עד עכשיו, ואז זה לא מסתדר לו. כי אם באמת גלובליזציה, וזכויות ליהודים, ופתאום וזה, ומתאפשר לו, נכון, היו בעיות באוניברסיטה מצד שני, אבל הוא עושה דוקטורט במשפטים, ודברים שלקודמיו לא התאפשר, אז בסדר, אז נכון, אז הוא כותב שהוא לא הצליח להתקבל לזה ולזה ולזה ולזה, אבל המוות לילודים, הקולקטיב פתאום, שגם הוא אשם בסיפור הזה של דרייפוס. זה מה שמוציא אותו, והוא מתחיל להבין שאין סיכוי לציונות בלי יהדות, והוא כותב את זה. החטא הגדול היה, חברי היקר, זה התרגום של הדברים של הרצל, וכל אחד תרגם את זה לפי הנרטיב שהוא רצה לקבע. שלום. אני רואה שאתה יושב על קצה הכיסא. אני רוצה האוניברסיטה העברית קמה כדי להיות אוניברסיטה העברית. שאלו אותי, איך אתה דוקטור? אני אומר, מה זאת אומרת? דוקטור זה לא בעברית. אז זה מתחיל מזה שכאשר כוננו את האוניברסיטה, כאשר כוננו את האוניברסיטה העברית, הרעיון היה לקרוא לה מכללה. הרב קוק דיבר בהנחת אבן הפינה על האוניברסיטה העברית, שנבין את גודל האירוע.
הזמינו, הפרופסורים שעלו ארצה מן העולם, הזמינו את הרב קוק לדבר. והרב קוק לא אמר אוניברסיטה, הוא אמר מכללה. ז'בוטינסקי ערך עיתון בירושלים, וז'בוטינסקי לא כתב אוניברסיטה, הוא כתב מכללה. בן יהודה היה בוועד המכונן, לא הגיע כבר להקמת האוניברסיטה, אבל מההתחלה הוא דיבר רק על מכללה. אבל מי שהוליך את רוב התרומות היה פרופסור יהודה לייב מגנס, שהאיש עם זכויות, אבל איש מפתיע. הוא כל כך אהב את הלועזית שהוא רצה שיקראו לו הקאנצלר של האוניברסיטה. אז הוא אמר, א', זה יהיה אוניברסיטה ויהיה סנאט ויהיה דקן ויהיה פקולטה ויהיה רקטור. אז משם זה מתחיל. עכשיו, כעבור 20 שנה הייתה החלטת האום שבין הירדן לים תהיינה שתי מדינות, Jewish Palestinian State ו-Arab Palestinian State. ככה הם קראו לזה. כי זה פלסטין, Jewish Palestinian ו-Arab Palestinian State. ומגנס היה נגד זה, הוא נסע לאמריקה להסביר שזה לא טוב שתהיה מדינה ליהודים, כי זה ירגיז את הערבים. הוא לא חזר ארצה כי הוא נפטר במסע הזה לארצות הברית, אבל עד היום אנחנו חיים אוניברסיטה. בשנים האחרונות האוניברסיטה העברית התחילה לתת תארים על לימודים שהם בלי מילה עברית. כל הלימוד הוא באנגלית. אשתי צילמה אותי סרטון והפצנו ברשת, הזמינו אותי לדבר בטלוויזיה, אמרו לי, אבל לא תהיה לבד. אמרתי, מה זאת אומרת? אמרו, מולך יהיה מישהו מהעברית. אמרתי, סליחה, אני מהעברית. אז אנשים נקראים העברית, והדבר המהותי שלהם, הם לא שומרים עליו. ואני חושב שאני אדם חופשי בהמשך למה שאמר, בזה שאני הולך בדרך שבחרתי בה, ואני חופשי בדרך הזאת, פשוט כפי שהיא, אבל אני בהחלט שמרן. זאת אומרת, אני דאגתי לזה שהנכדים שלי יגורו בארץ. אפשר לבדוק את זה, תבואו בעוד 50 שנה ותראו. אם אבשלום הזכיר את האוניברסיטה העברית, שטקס היסוד שלה זה היה ב-1 באפריל 1925, הרב קוק דיבר שם, כמו שאבשלום הזכיר, ומה הוא אמר? הרב קוק דרש שם דרשה על הפסוק, אז תראי ונערת ופחד ורחב לבבך. זאת אומרת, יש ורחב לבבך שמקימים אוניברסיטה ליהודים בארץ ישראל, ויש ופחד. וכשהוא ניסה להסביר מה הפחד שלו, הוא אמר, זה נמצא בספר מאמרי הראייה למי שרוצה, הוא אמר שכל אותם יהודים במהלך כל הדורות שקיבלו את תרבות הגויים, את התרבות החיצונית, מתוך חדווה אופטימית בנאלית, ככה הוא, אלה מילותיו אם אני מצטט נכון, חדווה אופטימית בנאלית, כלומר בלי חוש ביקורת, הם לא נמצאים איתנו היום. מי שנמצא איתנו זה אלה שלפחות היה להם את היכולת לתת איזשהו ברקס באיזשהו מקום. ואני הרבה שנים חשבתי שהרב קוק לא באמת הצביע על בעיה רצינית, ובשנים האחרונות אני מתחיל להרגיש שהוא צדק הרבה יותר ממה שהיינו, מה שאני הייתי רוצה להאמין. אנחנו לקראת סיום, ואני הייתי רוצה לתת לכל אחד מכם להגיד את הדברים שלו. Okay. אני רק אספר כאן אנקדוטה, בגלל שאליזה הזכירה את הרצל בלהט, אז אני אספר אנקדוטה על הפעם הראשונה שהרצל דיבר על מדינה יהודית. אז בווינה של סוף המאה ה-19, אנשים כמו הרצל מתבולל, יהודי מתבולל מהשכבה הגבוהה של החברה, הכירו אחד את השני. והסבא רבא שלי היה גם כן אחד מאותם אנשים, כן, מתבולל, חברה גבוהה,
תואר אצולה. הם היו נפגשים בקפה לקרוא עיתונים, כי עיתונים לא מביאים הביתה. זה עסק מלוכלך, לא חושפים את האישה למה שקורה בעולם. הם היו נפגשים בקפה במריה הילפשטרסה. ויום אחד הרצל ניגש לסבי ואמר לו, אם נתרגם את זה לסלנג של היום, זה, היי וייזל, יש לי רעיון. אז סבא רבא שלי אמר לו, נו, נשמע. אז הוא סיפר לו. ואז הוא אמר לו, נו, שוי, לא רע, וואלק לא רע, אני אעשה בנקה, אני אעשה לכבודך ארוחת ערב, ואתה תבוא ותדבר, תציג את הרעיון שלך, ונראה. וכך היה, ארוחת ערב בבית וייזל היו אנשי מעלה, ובסוף הארוחה, הרצל מרים את נושא נאום, מסביר את הרעיון שלו, מרים את הכל שמפניה, ואומר, כמו שהכוס הזו תתמלא שוב בשמפניה, כך תהיה ליהודים מדינה. סבתא שרלוטה, בחודש תשיעי עם סבי, מסמנת לבטלר שיביא את ה... איך אומרים בטלר? אל תגיד לי שיש... אין מילה כזו בעברית. בטלר. משרת. לא, זה לא סתם משרת. זה רמה אחרת. לא ראית את דאונטון אבי בחייך. מסמנת למשרת שיביא את השמפניה. השרת מחליף צבעים, צריך להיות חיוור, ירוק, מה שזה לא יהיה, מתקרב אליה, לוחש לה על האוזן, נגמרה השמפניה. בסוף מצאו משהו שדומה לשמפניה, ולנו יש משהו שדומה למדינה. אפשר לומר שבווייזל יסדתי את מדינת היהודים? בווייזל, כן. אני מציעה שאליזה תגיד את דברה לפני סיום. אני לא יודעת, מה זה? לנו יש מדינה, יש לנו מדינה, ויש לנו מדינה מדהימה, ואנחנו מאוד אוהבים אותה, והדור הצעיר הזה מוכיח לנו מעל ומעבר כל מה שציפינו, הם הרבה יותר טובים מאיתנו. לא צריכה לקחת. אני, לא, תשמעי, אני... זה לא משהו שהיה צריך לקחת. אני, לא, אני רק אומרת גם כאן, בדיון הזה פה הערב, שגם אם לכאורה חשבנו שהצעירים שלנו... הם פחות טובים, או מדברים פחות טוב עברית, או פחות חשופים להיסטוריה היהודית, או לתרבות, או לקודים, או לכאורה חיים של גלובליזציה. הם נתנו לנו כזאת סתירת לחי חזקה, ואולי גם סוג של השכמה במובן של ישרת הדרך, והאמונה שלנו, והתקווה שלנו, וההבנה שלנו שאין לנו ארץ אחרת, ובאמת פרופורציות לחשוב ולהבין איך הבן שלי אומר לי, והבן שלי הוא מגלניסט שנמצא, הוא מפקד הפינוי היום של גולני, מילואימניק בן 30 עם תינוק ואשתו בהיריון, שהחברים שלו הוא התחיל בסטאז' באחד המשרדים היוקרתיים בתל אביב, אבל הספיק להיות שם 3 שבועות וממש ממשיך, ולמרות שאני אומרת לו, דרור, מה, אין מי שיחליף? אומר לי, אמא, אין מי שיחליף. ואנחנו מכירים את המספרים, ומי הביא את זה לכך שהצבא שלנו יהיה מצומצם וקטן, וכל מה שהיה פה ב-20 השנים האחרונות, ואני לא רוצה להיכנס לזה, אבל אני כן רוצה להגיד שאין לנו ארץ אחרת, יש לנו משבר, ואנחנו ניצא ממנו הרבה יותר חזקים, גם ברמה הפנים... כן, כי אני חושבת שהתרבות המשותפת שלנו, הבסיסית, היא נוכחת, היא קיימת, היא נגישה. חלק מהמיזם שאני רוצה ושאני מפתחת זה להחזיר את זה בשפה של כאן ושל עכשיו. והמקום הזה שאנחנו כל כך הקדשנו לו הערב, הרבה בזכות אבשלום, של שפה, הוא משהו שמלווה את העם היהודי במשך 2000 שנים. גם בחיוב, הרי בסופו של דבר, בו אני לא הספקתי לדבר על העולמות התוכן שאני עוסקת בהם, אבל ההזדמנות היא שבעצם אם אנחנו מדברים על החשיבות של השפה, ההקנייה של השפה במשך 2000 שנים היא הייתה חובה רק לבנים, בלפחות פעם אחת בחיים, וזה הבר מצווה. גם בקהילות שההורים ידם לא הייתה משגת, אז הייתה אחריות של הקהילה להקנות את השפה העברית לבנים, אבל לא לבנות.
ואם כל מה שדיברנו כאן הערב על, על ידע ודעת ולשון הקודש במרחב הציבורי היהודי שהוא בעברית, מה עושים אנשים שלא מדברים עברית? וחלק, 50% מהעם היהודי שלא דובר עברית, כי אף אחד לא תרח ללמד אותו, ואף אחד לא תרח להעביר לו את הידע של העברית. אז מה עושים? ואיך חוזרים לפה אחרי 2000 שנות גלות ומנסים למצוא את הקודים? והאופטימיות שבי וההבנה זה שב-75 שנים עשינו כל כך הרבה. במושגים של מדינה אנחנו עוברים, אנחנו צעירים, לוקח לנו זמן לחזור להיות ביחד. באנו עם הבנות שונות. אני בת למשפחה, ההורים שלי בין הזוגות הראשונים, אבא שלי נולד בארץ, אבל המשפחה מאפגניסטן, אמא שלי רומניה, ואני יודעת שגם בפנים אישי וגם במדינתי, עשינו דרך ארוכה, אבל יש לנו עוד הרבה הרבה מה לעשות, אופטימית, ללא תקנה, אין לנו ארץ אחרת. למה לא הכינו את זה? היו שולחים את זה לאירוויזיון, היינו לוקחים. אני בדרך לשם. מה שאמרת על זכויות האנשים, בכניסה, כאן, באולם, יש גיליון של אתמול שהוקדש לז'בוטינסקי, ויש פה מכתב שלו לוועד העיר ירושלים בתרפ"ט 1929, לכבוד ועד העיר. אדונים נכבדים, בכל ליבי הייתי רוצה להשתתף בהוצאות ועד העיר, אבל עד שלא יהיה מקום וחלק גם לנשים בהנהלת עסקי העדה, שמי לא יימצא ברשימת משלמי המיסים של מוסדכם. בכבוד גמור, זאב ז'בוטינסקי. חוברת פה בכניסה לאולם, זה רק עניין של לדעת לקרוא. אני מבקש להביא שני דברים, כי אמרת רק דבר אחד. דבר אחד ככה. אחרי שז'בוטינסקי עצר את הפרעות של הערבים בירושלים, או לחם נגד הפרעות של הערבים בירושלים ב-1920, חול המועד פסח, עצרו את האנשים שארגנו את ההגנה היהודית. הלך ז'בוטינסקי אל מושל ירושלים רונלד סטורס ואמר, אני המפקד שלהם, אם עצרת אותם עצור גם אותי. דוקטור אפרים אבן, שהלך לעולמו לפני 2-3 שנים והיה יושב ראש ברית חיילי אצ"ל, מצא מסמך מעניין בספר הזיכרונות של מושל ירושלים רונלד סטורס. מספר סטורס שאנטישמי, פשוט היה שונא ישראל, יכול היה להיות לו מקום טוב בכנסת היום. והוא אומר, בא אליי ז'בוטינסקי והציע לי לקרוא תרגום לשיר של ביאליק. ז'בוטינסקי לקח שיר של ביאליק בעברית ותרגם אותו לאנגלית, רק כדי שמושל ירושלים העוין יהנה מביאליק. ארוחת ערב, על מפית הוא כתב את התרגום. עוד פעם? ארוחת ערב על מפית. כן? ז'בוטינסקי כתב את התרגום. כן. טוב. איזה שיר? פשוט ניבה ישבה עם ז'בוטינסקי גם, אתם מבינים בעצמכם. אני אומרת שהוא כתב את זה, תשמעו, ככה. הכניסיני תחת כנפך, והי לי אם ואחות. Be my mother, be my sister, screen my head beneath your wing. אבל זה גם חריזה, זה גם הקצב המדויק של השיר. והיא חלקך מקלט ראשי, כאן תפילותיי הנידחות, התפילות, my prayers, הנידחות, the prayers by God unanswered, ואחרי כזבוזון. עכשיו אני קורא את 4 השורות, עברית ואנגלית. הכניסיני תחת כנפך, והיה לי אם ואחות, והיא חיכך מקלט ראשי, כאן תפילותיי הנידחות. Be my mother, be my sister, screen my head beneath your wing, and my prayers by God unanswered, to your bosom, let me bring. זה פשוט מדהים. למה בן גרון ניצח את ז'בוטינסקי? לא עבד בתרגום. לא, למה ז'בוטינסקי הפסיד אצל בן גרון? כי בן גרון עשה רק העמיק את הבור של הפוליטיקה, וז'בוטינסקי כתב ותרגם ותרגם מכל השפות לכל ההמשך. ובעת רחמים בין השמשות, שחי ועגל לך סוד איסורי שחי זה תתקופפי. זה סטופ, דסק זה אפלולית, זה בין השמשות. And at dusk, the hour of mercy, stoop, I'll whisper you the truth. People talk of youth, what is it? Where is it, my youth? אומרים, יש בעולם נעורים, איכן נעוריי?
והסיום, ועוד רז אחד לך את ודה, נפשי נשרפה בלהבה, בלהב שלה. אומרים אהבה יש בעולם, מה זאת אהבה? For my soul was burned by fire, from within and far above. People talk of love, what is it? What is it to love? עכשיו, אני לא יכול לגמור באנגלית, אז יש לי פה 8 שורות שאני אבקש להביא, אחרי בעיר ההרגה של ביאליק, על הפרעות של 1903 בקישינב, שזעזעו מאוד את העולם היהודי כולו, ואומרים שבגלל זה הרצל הלך לעולמו בגיל 44, כעבור שנה. ביאליק כתב את בעיר ההרגה, הוא סייר שם בקישינב, וז'בוטינסקי כתב תרגום לבעיר ההרגה. ז'בוטינסקי כתב חריזה, כשם שביאליק כתב חריזה. וז'בוטינסקי תרגם את זה לרוסית. חנן רייכמן תרגם לעברית, אני קורא 8 שורות מן המבוא של חנן רייכמן לבעיר ההרגה, כמו שז'בוטינסקי מתאר. אומר ז'בוטינסקי בסיפור הזה, אני עושה רקע כי אי אפשר בלי זה. הלכתי ברחוב, ראיתי איזו חתיכה קטנה מספר תורה שהייתה בחול. הרמתי וראיתי שם 2 מילים, בארץ נוכריה. עכשיו אנחנו יודעים בספר שמות מה זה בארץ נוכריה. משה רבינו קרא לבנו הבכור גרשום, והוא מנמק כי גר הייתי בארץ נוכריה. עכשיו כך חנן רייכמן תרגם את החריזה הרוסית של ז'בוטינסקי על החתיכת ספר תורה הזאת. בעיר הזאת ראיתי תוך שכרי פיסה קטנה מגביל תורה קרוע. ניערתי בזהירות, אני תמיד מדקדם את זה בקלות. ניערתי, עוד פעם, בעיר הזאת ראיתי תוך שכי פיסה קטנה מגביל תורה קרוע. ניערתי בזהירות מקלף נצחי את האבק שבו היה זרוע. ושם כתוב בארץ נוכריה. רק 2 מילים מספר עם הנצח. בשתי מילים הללו חבויה היסטוריה של כל פרעות הרצח. זה ז'בוטינסקי בן 23, לא למד בית ספר יהודי, הוא רואה חתיכה קטנה שם, ולמודת ביאליק שבחה איתנו יושב ראש בריטו לי לטביה ואסטוניה. כן. בגלות לטביה, איפה שביתר נוסדה, ואבא שלך היה שם פעיל בביתר, ישבתי במחתרת ציונית והדפסתי פיליטונים של ז'בוטינסקי במכונת כתיבה, וגם סקזניה פגרומים, סיפור של הפרעות בקישינב. אז זה מה שאתה עכשיו מספר, אני לא ידעתי שחנן רייכמן תרגם את זה, תרגום חזרה. אני במקור הפצתי את זה. ברוסית. כן, כי גרתי בארץ נוכריה ששפת כולם היה רוסית. אבל אני רוצה להוסיף גם משהו לגבי השפה העברית שאמרת קודם, דיברת קודם על שפה העברית. ב-1969, לפי החלטות האום, היו מפקדים בסוף מאה, בסוף עשור עושים מפקדים. בברית המועצות עשו מפקד, אחד מהשאלות במפקד שהיה צריך לענות, היה שם תבואי רדנוי יזיק, שפת אם שלך. היית צריך לציין מה שפת אם שלך. ואנחנו צעירים ציונים, יהודים, רצינו שבכל ברית המועצות, לא רק בלטביה או בריגה, יציינו יברייסקי, שזה שפת היהודים. היו בריגה כמה חבר'ה, וכתבתי קרוז ושכפלנו אותו והפצתי אותו בערים אחרות, היו כמה חבר'ה שאמרו, מה פתאום אני אכתוב אילות? ביקשתי שיכתבו או יברייסקי או יידיש. מה פתאום אני אכתוב יידיש? עברית אני אכתוב. ככה זה היה בריגה. אוקיי, האמת שלא יודע אם יש לי הרבה מה להוסיף, אבל אני בכל זאת אגיד
אתה שופע... לא, אתה שופע ידע. דבר ראשון, אני רוצה להעיר שהתרגום הזה של ז'בוטינסקי לביאליק, התרגום לאנגלית, הוא מאוד קרוב לשיר של אדגר עין אלפו, העורב, שז'בוטינסקי תרגם אותו לעברית. המצלול והזה ממש נשמע עם אותו דבר. מעניין. אבל אוקיי, לא, לגבי השאלה של התרבות, תרבות ייחודית בעידן הגלובליזציה, אני לא חושב, מעצם הדבר אני לא חושב שצריך נורא לפחד, למרות אני אולי בסתירה למה שאמרתי קודם, כן? זאת אומרת, יש את הדבר הזה, כן, אנשים דתיים הרבה פעמים יש להם כל מיני עמדות, ויש איזושהי עמדה שנקראת מודרן אורתודוקסיה. אני רואה בעצמי מודרן אורתודוקס גאה, כן? אבל פעם אמרתי לאנשים שאת המילים, צירוף המילים מודרן אורתודוקס לא צריך לקרוא כמו, צריך לקרוא כמו דוב נמלים. זאת אומרת, דוב נמלים זה לא סינתזה של דוב ונמלה, אלא דוב שאוכל נמלים. גם מודרן אורתודוקס זה אדם שמודרניותו מכרסמת את אורתודוקסיותו. אני חושב שאפשר לחיות עם, אפשר, יש מקום בראש להניח שתי תפילין, אפשר לחיות עם שני הדברים ואפילו להשלים עם איזשהו קרסום מסוים, כי תהליכים תרבותיים קורים לאט, יש להם זמן מחצית חיים של בערך 60 שנה, 100 שנה, כן, עד שאופנות תרבותיות משתנות, לא צריך לדאוג למה שיקרה עוד דור אחד, עוד שני דורות, יהיו צרות, לאנשים הזה יהיו צרות משלהם. ואני חושב שאפשר גם בנושא הזה של תרבות ייחודית מול תרבות גלובלית, אני מסכים שצריך לשמור על התרבות הייחודית, ואלה הדברים שאמרתי קודם, אבל לא כל, לא צריך להיות קנאי שנלחם על כל עמדה ועמדה, אפשר להשלים גם עם איזה שהם נסיגות פה ושם, לא כל דבר ישבור אותנו. אני לא יכולה לוותר לך, בפוסט שלך בפייסבוק, על שי עגנון, אתה ציינת את העומקים ואת השפה שעגנון שאב מהתלמוד, מהגמרא. ואמרת שאתה לא יכול להבין איך נתנו לו פרס נובל, כי הם לא היו מסוגלים בכלל לקרוא את זה. נכון. אוקיי? אז בשבילנו, אוקיי, שי עגנון הוא חוץ מזוכה נובל, כן, הלאומי שלנו, הוא גם אוצר לאומי, היצירה שלו היא אוצר לאומי. אנחנו כן היינו רוצים להעביר את האוצר הזה לדור הבא. איך אנחנו עושים את זה? אגב, שווה לכם להיכנס לדף הפייסבוק של נדב ולקרוא את מי שעושה את זה לאחריותו הפרטית, אני לא... לא, האמת היא שאני אפילו הדפסתי את הפוסט שלך על שי עגנון. מה? שחקי אותו. כן, כן, לא, זה ארוך. שאני אקריא או שאתה תקריא? אני רק אגב, להשלים... בשוודיה כן ידעו לקרוא את עגנון, משום ששוקן, שבזמנו דחף את עגנון לעניין הזה, והוביל אותו בסופו של דבר לפרס נובל, הוא דאג ששתי יצירות שלו, אולי קצת יותר, יתורגמו לשוודית, וכך הוא הכין את הקרקע. אבל איך אתה מתרגם את התרגום, את התלמוד? לא, העובדה שהשוודי כן הבינו, העובדה שכן נתנו לו את הפרס. כבר אז הייתה פוליטיקה. אבל אתה ממש צודק, משום שמי שמוציא את הספרים של עגנון זה שוקן, ושוקן היה אינטרס מאוד מאוד ברור, והוא עבד בזה והוא מתעד את זה, ואני לא רוצה לדבר על סופרים נוספים שחיכו והתחילו לתרגם לשוודית, וזה לא קרה. אתה ממש צודק, גם פה יש הרבה במסביב. באמת רוצה שאני אקרא את זה? כן. אוקיי, בסדר. אז רגע, מתחילים סשן חדש. שי עגנון ודאי שאינו צריך לי ולשבחי, אם כי, סוגריים פה, אם כי לעולם לא אבין כיצד זכה בפרס נובל לספרות. אין ספק שחברי ועדת הפרס לא היו יכולים לרדת לאפס קצה העומק הלשוני והתרבותי של כתביו. מכל מקום, אני ממליץ במיוחד על הפרק השישי בחלק השלישי של תמול שלשום, המעיין שם ימצא אוצר בלום של מחשבות ורעיונות, אשר, לפחות בעיניי, יש בהם התרמה כמעט נבואית של המשבר התרבותי המכה היום בחברה הישראלית. האירועים מתרחשים ביפו של ימי האוטומנים, באכסניה של מלחוב,
יהודי שומר מצוות. אל האכסניה מתקבצים פועלים צעירים יחד עם המנטור הרוחני שלהם וגם של עגנון עצמו, הסופר יוסף חיים ברנר. אביא כאן כמה קטעים לא רצופים. בשלב מסוים נכנס מלחוב ומחפש מי שילך להביא ביצים מן החנווני. אמר ינקילי הקטן, רבי יעקב, אני אלך. אמר מלחוב, שב על מקומך, כהן אתה, ואיני משתמש בכהנים. לבית המדרש לא באת וקדיש לא אמרת. לא כדאי הוא אביך שתדרך בשבילו? קדיש אחד גזלתי מן האבלים. למחר תבוא בעצמך לומר קדיש. וכאן פנה מלחוב כלפי ברנר ואמר, אני הכרתי את אביו עליו השלום. עובד היה, עובד את השם ועובד אדמתו. פיסת קרקע הייתה לו בחדרה ומת עליה בקדחת צהובה. כשחלה וביקשו להביאו למקום אחר, לא רצה. אמר, לא הארץ ממיתה ולא הקדחת ממיתה, אלא עזיבת הארץ ממיתה. בשעת פטירתו הראה באצבעותיו על חלק אדמתו ואמר, בושנו מאוד כי עזבנו ארץ. לאחר מכן מתגלה הוויכוח בין ברנר למלחוב. אמר ברנר למלחוב, ליצן אתה רבי יעקב. אמר מלחוב לברנר, יוסף חיים אחי, אתה צוחק ואני בוכה. נוטלים ארץ חמדה טובה ועושים אותה מדבר, לא תורה, לא מצוות ולא דרך ארץ. יש כאן ילדים בגימנסיה שלהם שאינם יודעים מה זה אשרי. עתיד לעמוד כאן דור שכל חוכמתו שידע לומר מה שלום הגברת. לבסוף יוצאים ברנר והפועלים מן האכסניה והשיח נמשך. ברנר פונה לינקילי הקטן. ינקילי, מה אמר אביך בשעת פטירתו? בושנו כי עזבנו ארץ, כי עזבנו ארץ זוהי הבושה שבכל הבושות, ועל זה מקונן המקונן. ספר לנו מקצת מעשה אביך ינקילי. ינקילי העדים פנים ושתק. הניח ברנר ידו על כתפו והביט בו בחיבה גדולה. נתמלא ליבו ואמר, אני לא הכרתי את אבא. שכשהתחילה הקדחת הצהובה מפילה חללים, הוציאו אותנו מחדרה והביאו אותנו לזיכרון יעקב. אבל דבר אחד שמעתי, פעם אחת שאלו את אבי, מרוצה אתה רבי ישראל מישיבתך בארץ ישראל? ענה אבא ואומר, יכולני להיות מרוצה, אלא שחסר אני דבר אחד. בחוץ על הארץ כשהייתי הולך להתפלל, הייתי פוגע בשוטרי העיר ובשאר אישי הגויים. זה סתר הליכי, זה רקק בזקני, וזה הביט עליי בבוז, וידעתי שאנחנו בגלות. וכשהתפללתי, התפללתי מתוך שבירת הלב. וכאן יהודים יושבים על אדמתם, אין שוטר ואין גלות. מיד זכה דעתי עליי, ואני בוש מקוני לעמוד לפניו מתוך זכיחות הלב. נפל ברנר על צווארי ינקלי והתחיל משורר, לכו בנים שימו לי, יראת אדוני על המתכן. ואני תוהה, האם עגנון בגאונותו ראה את הנולד, והבין ששתי הבעיות אותם ציין, הגימנסיה והתפילה, יפתרו זו את זו? האם קלט כי נכדיהם וניניהם של הברנרים ושל הינקלים, דור רביעי לתלמידי גימנסיות, יהפכו לגויים אנטישמים דוברי עברית שיזכו אותנו בתפילה מתוך שברון הלב, את מה? היה שווה לבוא, תודה שהזמנת אותי. תודה רבה לכם. כן, בטח. לקנח בסיפור על ברנר עם סיום לא כזה טרגי, לא עצוב? כן, אני גם חושבת שכדאי לסיים במשהו. יעקב, אולי באמת, קח אותנו. הנכד של ברנר היה רפי ברנר, הוא היה קצין החינוך של הנחל כשאני הייתי בפיקוד. הוא היה גר בקיבוץ מרחב ירז. יום אחד הוא מגיע באיחור והוא מספר לנו סיפור מה שקרה לו. באותו זמן לא היו לקצינים רחבים, נסעו באוטובוסים או בטרמפים. והוא הגיע לפיקוד ביפו מקיבוץ מרחביה, והוא מספר לנו שבאוטובוס שנסע עבר בכל הקיבוצים והמושבים, שהנסיעה הייתה ארוכה, לפניו ישבו שני זקנים מאחד הקיבוצים, הוא שמע אותם מקטרים על הדור הצעיר, איזה צעירים אלה, לא מבינים כלום ולא מתעניינים, אוהבים רק את עצמם ואת תנובות החיים. ואחד מהם אומר לשני, בוא אני אראה לך. ואז הוא מסובב אחורה, הם היו מאחוריו. הוא מרגיש ברנר, תוך כדי הקשבה, שדופקים לו בכתף. ואומר לו אחד הזקנים, תגיד חייל צעיר, אתה יודע מי היה ברנר? אז הוא אומר, כן, סבא שלי. ואז הוא שומע את הזקן הזה אומר לחבר שלו, נו ראית? הצעירים האלה לא רק שהם לא יודעים, הם גם מתחצפים. אני רוצה להישאר אופטימית, ואני חושבת שאחת התופעות המרתקות... אנחנו כולם אופטימיים. כן, אבל את יודעת, אחת התופעות המרתקות זה מכינת הורים. אני מצאה לי את עצמי מרצה כמה פעמים במכינה של ההורים. קמו פה מכינות להורים,
משום שבליל שבת שהחבר'ה המכיניסטים, שהם הבוגרים שלו, אותם תיאורים שאתה תיארת עכשיו, הולכים לשנת מכינה, מה שהם לא קיבלו ב-12 שנים, וחוזרים הביתה, ובליל שישי מדברים עם ההורים על דמויות ומושגים וציטוטים שאתם שולפים פה כולם, וההורים לא מבינים ולא מכירים ולא נחשפו, וההורים רוצים לדעת וללמוד, ובאמת מארץ תצמח, והדור הצעיר הזה עושה פה מהפכה, תנו לו צ'אנס. תודה רבה, ליזה. תודה רבה, נדב, ותודה רבה על שלום, ושנזכה להרבה מפגשים מעניינים.